From Bang Studios, בפרקים הקודמים של 3 שיטות להשיג חברים מאת פיפ. לאור הביקוש הרב נוסף עוד שיטות, השיטה השלישית והרביעית ביחד, וסידרנו את הדמויות לדמויות טובות יותר, וקראנו להם בשמות. הדמויות הישנות, הדמויות החדשות, רלף ורפי. אז בואו נתחיל. טוב, אז ככה, עצה שלישית, לנסות לקבוע מקום פגישה, איפשהו. ועכשיו, נעבור לראות את זה עם רפי ועם רלף. שיטה שלישית. מה זה לעזאזל המקום הזה? בר גייז. אנס! המשך יבוא. אז תנו לנו לייק בפייסבוק, תירשמו לערוץ, ויאללה ביי!